תודה רבה, חבר הכנסת נחמן שי. באמת, ניסיון של הרבה מאוד שנים בזירה הזאת. תודה רבה שדיברת איתנו. אני ארצה להזמין את חברי הפאנל שלנו, בבקשה, אני גם נציג אתכם תוך כדי. יעלו ויבואו, מה שנקרא. נעסוק בנושאים שדיבר עליהם חבר הכנסת נחמן שי קצת יותר לעומק, ניגע בעוד כמה זוויות שלהם. הנה, ראשון, קובי פרחי, הסולן של להקת אורפנלנד, אדם ש... כן, חווה את הנושא הזה מזווית אחת שתכף נרחיב עליה. נגיד לכם שחלק מהפאנל הזה גם יהיה בשפה האנגלית. Simon, I'm just saying parts of this will be done in English for your sake. סיימון קלרקסון הוא נציג בכיר של WME, וויליאם מוריס, הם חברת הבוקינג הגדולה בעולם. Representing some of the biggest names in electronic music, I would say, ASAP Rocky and Skrillex and many others. החלק שלך יעשה באנגלית. שניים מה... כן, זה האב המייסד, בוא נאמר, של מפיקי המופעים בישראל. שוקי וייס, אודי אפלבוים. נראה לי יחד איתכם יש לנו, כי עשינו בערך 90% מהאומנים שמגיעים לארץ, פחות או יותר, או משהו כזה, נכון? יפה, הקולגיאליות נחמדה. חן מזיג, שנמצא שם, מנהל חינוך ועניינים אזרחיים בארגון Stand With Us, שפועל הרבה בנושא הזה בעולם, ורוני הצ'וול, שהיא מארגון Creative Community for Peace, נכון? צדקתי? אני שמי ליאור פרידמן, אני מגיש חדשות הלילה בערוץ 2, זה קורה בשנתיים וחצי האחרונות. לפני זה הייתי במשך 3 שנים הכתב של ערוץ 2 באירופה, הייתי מבוסס בלונדון. סיקרתי הרבה מהדברים שנחמן הזכיר קודם לכן, בין השאר להקת בת שבע והחרמות וההפגנות שהיו עליהם שם, תיאטרון הבימה שחיכו מחוץ להופעות שלו בתיאטרון הגלוב בלונדון הרבה מאוד הפגנות, התזמורת הפילרמונית, הרבה מאוד דברים כאלה. זה מורגש, האמת אני חושב שמורגש בעיקר באירופה, אבל ניתן רגע איזשהו, אולי איזושהי הצהרה שקצת תעשה לנו איזה טיזינג ותפתח קצת את הדיון. בהפגנות האלה שאני, שסיכרתי וסיכרתי כאמור לא מעט מהן של כל אותם אנשים שנקראים BDS, ואני יודע שגם הייתה לו מזמן ועידה שעסקה אך ורק בנושא הזה, יש בערך, בוא נאמר, גג 30-40 משתתפים בכל אותן הפגנות, תמיד רואים את אותם פרצופים, זאת אומרת, לפחות המסקנה שאני גוזר מהמפגש שלי עם הדברים האלה, זה שכנראה לא מדובר בתופעה גדולה, ומאיימת כמו שחלק מהציבור הישראלי או אנשים בישראל היו רוצים לצייר אותה. זו לפחות ההתרשמות שלי ממה שלי יצא לחוות מהצד שלי, אבל כמובן שנרצה לשמוע גם מה חושבים האנשים שמתעסקים עם זה ברמה הרבה יותר יומיומית. ואני באמת רוצה קודם כל להתחיל עם שוקי ועם אודי, שני מפיקים שבאים באמת במגע עם אומנים בינלאומיים כל הזמן. כי מצד אחד אנחנו באמת שומעים, המילה הזאת חוזרת על עצמה יותר ויותר לאחרונה, BDS, בלי שבהכרח אנחנו הרבה פעמים מבינים מה המשמעות שלה ומה עומד מאחוריה. מצד אחד מדברים על זה שהממדים של אחרים הולכים וגדלים, ומצד שני, הנה אנחנו עומדים לקראת קיץ עמוס בהופעות, אומרים זה הולך להיות הקיץ הכי טוב שהיה לנו. שוקי, איך זה מתבטא ביום יום? האם יש לזה איזושהי השפעה ועד כמה? בוקר טוב. אני חושב שאי אפשר לענות על השאלה הזאת לפני שנשים כמה אבני יסוד. אחד, והוא החשוב ביותר, היא שמוזיקה היא שפה בפני עצמה, והיא באה במקום, במקומות שבהם פוליטיקה נכשלת. ולכן אני חושב שכל ההתייחסות היא צריכה להיות אחרת, כי יש סחף רב בארגונים שקוראים לחרם על ישראל, ובהם צריכים לטפל, כמו שחבר הכנסת שי דיבר, ואני חושב שיש הרבה מה לעשות. אין הדבר קשור בכלל למוזיקה. היא ביי פרודקט של הסיפור הזה, אפשר להתנהל ומתנהלים איתו בצורה אחרת. כניסת הפוליטיקאים והעלתה של מוזיקה לשולחן הפוליטיקה, לשולחן הדיונים הפוליטי, משרת את ה-BDS, ובעצם גורם לנו נזק
אנחנו גורמים את הנזק הגדול בזה שאנחנו נותנים לפוליטיקאים, אבל אין מה לעשות, אם נסתכל אל תוך מדינת ישראל, גם במשרדי התרבות מעלים את המוזיקה אל שולחן הדיונים הפוליטי, ולכן הדברים מתנהלים כפי שהם מתנהלים. אני חייב להגיד שב-37 השנים שאני עוסק בתחום, אני חושב שלמעלה מ-90% מהאומנים שאני מכיר לא מעורבים פוליטית. המפגש של האומן והחשיבות הגדולה של האומן היא לבוא ולהיפגש עם המעריצים שלו בכל מקום שהוא יקרא אליו. זה האסנס, זה מהות קיומו. בזה שאנחנו מעלים את הדיון הזה לשולחן הפוליטי, אנחנו מחייבים את האומן לקבל החלטה, מקבל החלטה פוליטית. ממי הוא שואב? מהסובבים. לא תמיד אלה שמבינים במיוחד, אבל הוא ניזון מהסובבים אותו, או מאלה שתורכים להציף אותו באמת ברשתות החברתיות, באינפורמציה כזו או אחרת. ועד ממש לא מזמן, 90 ומעלה אחוז מהאינפורמציה שהייתה מגיעה, הייתה אינפורמציה מצד אותם ארגונים. כי מה קורה? כשאנחנו מודיעים על אומן שמגיע לישראל, אז החבר'ה פה בישראל המעריצים מוחאים כפיים, רצים לקופת הכרטיסים, הם לא טורחים לשלוח לאומן איזה כיף שאתה בא. הבעת האמון שלהם והשמחה היא ללכת לקנות כרטיסים. מה עושה הצד השני? מפגיז אותו. ואז כפות המוזניים באמת הן בלתי אפשריות. לאחרונה, Creative Community for Peace, בין הראשונים שהתחילו להגיב, אבל למעלה מ-10 שנים אנחנו לא הגבנו. תפסו אותנו לא פעם עם המכנסיים למטה, בזה שכל העולם פשוט התנפל על האומנים. עכשיו, מה זה כל העולם? 4-5 חבר'ה עם לפטופים. ורוג'ר ווטרס אחד. רוג'ר ווטרס, כן. מה רוג'ר ווטרס עשה? שילם כמה אלפי פאונד לכמה שישבו על הלפטופים. על הפייסבוק. כן, זה הכל. אז אחד, כן, העבודה שנוצרה לנו היא קודם כל ללא כחל וסרק, ללא ייפוי האמת, היא להגיד לאומנים, גם כשסגרנו את כל השלבים הראשונים של הכסף ושל למצוא את היום הנכון במסגרת הטור וכו', היא להגיד, חברים, אתם יודעים, אתם מגיעים לישראל, אתם יודעים שאתם, כשתאשרו ותפרסמו באתר שלכם, שאתם מגיעים לישראל, תהיו צפויים לקבלת מכתבים כאלה ואחרים, ואנחנו צריכים לתת כבר היום את התשובות עוד הרבה לפני. זאת אומרת, מועד הפרסום של הגעת האומן לישראל צריך לבוא היום אחרי כמה שלבים חדשים שאנחנו צריכים עוד לסגור ולהדביק במהלך הדרך. וכשאתה מציג להם את התרחיש הזה, אתה אומר ב-90 פלוס אחוז מהמקרים, זה משהו שהם לקחו אותו בחשבון, הכילו אותו ואמרו, כן, אנחנו... לא, היו גם מקרים, הלוואי וזה היה כך. היו גם מקרים שאחרי שסגרנו את הפן המסחרי, את הפן ההפקתי, וכשנכנסנו באמת אל תוך לב המאפליה של זה לא רק האומן, צריכים להבין, אומן זה צוות, יש כאן צוותים טכניים. למי שלא יודע, למשל, הביטול של דפש מוד בזמן התקפת הטילים בלבנון, הלהקה עם בני משפחותיהם רצו לבוא למרות הכל וכולי, למרות שנפלו טילים בעדן בעדן חדרה, הצוות לא היה מוכן לבוא, והיוניון של הצוות נתן להם הנחיה לא לעלות על הטיסה. הצבנו צוות חילופי של להקת מטאליקה שהיו בשלושה ימים אוף בגרמניה, שיעלו ויעשו את העבודה במקומם. קיבלנו איום, שותפיי באירופה קיבלו איום, שבמידה והם יעשו כך, אז היוניון החרים את כל הסיבוב של דפש מוד באירופה. זאת אומרת, הדברים הם מסובכים הרבה יותר, ולפעמים כשאתה מסביר ומבקש מהטור מנג'ר שיעביר את האישור להגעה לישראל אצל כל אנשי המפתח, היו גם אומנים שאחרי קבלת אישור נסוגו כי לא נוח.
אודי, איך אתה מסביר את הדיסוננס בין הקיץ הכי טוב לבין זה שאומרים? רגע, רגע. כן, כן, בטח. בהרבה מאוד מהמקרים אני מסכים עם שוקי. אני חייב טיפה לחלוק עליו פה. אני כן חושב שזה... המדינה כן צריכה לתת הדעת על הסיפור הזה, אבל הפוליטיקאים אסור להתעסק בזה. אנחנו צריכים לטפל בזה, להשיב באותו מטבע. אני לא משוכנע אם זה 30 איש, 50 או 100. אני יכול להגיד לך שלפחות בשנים האחרונות, בכל החוזים שאני עושה עם האומנים, אני מכניס את הסעיף של ה-BDS, הם יודעים בוודאות שאם הם יבטלו, הם יצטרכו להחזיר את כל הכסף ואת ההוצאות ששולמו. זאת אומרת, הנושא הזה הוא כן מופיע והוא חלק מהעניין. התוצר הלוואי של הדברים הללו, היא קודם כל, אני לוקח את זה למקום אחר שהוא מאוד קרוב ללב שלי ושל שוקי, זה נושא הביטוח. הסכומים שאנחנו מחויבים לשלם בנושא הביטוח, שברוב המקרים נעשה בלויז, אפילו לא נעשה בארץ, הוא עשרות אלפי דולרים. אין לנו פה שום עזרה מהמדינה, אין לנו פה שום תמיכה מהמדינה בנושא הזה. משאירים אותנו לבד, בודדים במלחמה מול 20 אנשים או 100 איש, מול רוג'ר ווטרס כזה או אחר. נכון שהוא קצת נהפך לפתטי בשנים האחרונות, רוב האנשים גם מבינים את זה. אבל זה משהו ש... זה בעיה שאסור להתעלם ממנה. צריך לטפל בה. אני חושב שאנחנו, אלו שמביאים את ה-50 ו-40 ו-30 אלף איש לפארק, ומנהלים קמפיינים של 4 ו-5 חודשים, יודעים לעשות את זה טוב יותר. האפקט של ביטול, יש לו בעצם משמעות הרבה מעבר לזה, כי גם אחר כך, זה לא רק ההופעה הזאת שמתבטלת, אלא שאר האומנים שמסתכלים על זה ומבינים אחר כך. קודם כל יש לה משמעות כלכליות, אדירות. אנחנו מממנים את ההופעות מכיסנו. יש כאלו עשירים יותר, עשירים פחות, אבל זה מכיסנו. מי שסופג זה אנחנו. צריך להיות פה, תראה, אין עוד מדינה בעולם עם בעיות כמו שלנו. וזה, אנחנו יכולים לדבר עד מחר בבוקר, אם לא יהיה פתרון מדיני כזה או אחר, לא, הלהבות לא ירדו. חייבים פה תמיכה, חייבים פה עזרה, זה לא יכול להיות תלוי בממשלת ימין או שמאל, זה חייב להיות פרויקט לאומי. טוב, בואו נרחיב קצת את ההדשה שלנו ונבין איך זה נראה באמת מהצד הבינלאומי של האומנים שמגיעים לכאן, וזה אולי פרספקטיבה שהרבה פעמים אנחנו לא, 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 לא שמים אליה לב. סיימן, I want to bring you into the discussion. When an international performer gets an invitation to come to Israel, when does the word BDS or boycott comes into your consideration as an agent? I think because as an agent now we are more experienced in this being an issue specifically to Israel, and obviously our experience with working with Creative Community for Peace and groups in the same vein, I think that at the point where our experience to our artist, it's normally the artist or the performer that isn't experienced in this particular thing, so it's for us to point this out and to probably at the very beginning, as we have done before, introduce other people into the equation, like Creative Community with Jill or with Ronnie whoever, and we found it very useful to do a kind of call with management or with the artist, depending on the artist's preference. Can I just ask, sure. What point do you come to the artist and say, listen, these guys in Israel want to bring you over, but there is that so you say that I think it really depends on the artist. Mm-hmm. I actually think it depends on our reading of the situation. We represent many artists who are either very experienced in touring and very aware and understand a global situation, not just in Israel but in many other countries. I think probably, I was thinking about this earlier today, I think probably there is quite a difference between, in my opinion, between artists in part of the Western world, as in the US specifically. I think also European artists share a wider understanding of the kind of geopolitical map, if you like. I think a lot of it is driven by where artists, management, whoever it might be, take their information from. I think that news services, 24-hour news services, are very different in many, many countries, and they have a different perspective, and the artists have a different perspective. If you have an artist that's not experienced or knowledgeable, or you feel like it's not a big window that they have on the world and understanding, then you would try and introduce this idea early to discuss these kind of issues. If you have someone that you've worked with for years who tours the world and understands the different situations in different countries, it's not
as big an issue in the beginning as it is for some of the others. I don't know if you've heard, but there's, let's say you hear from your Israeli partners that you have a demand or sort of a demand mm-hmm. from the Israeli government, yeah. let's say, from the artist to show some kind of support for the Israeli cause. We had a certain Shuki is aware of that with Elton John, with this like ambiguous demand from the ambiguous less more or less, you tell me, Shuki, I don't know, from the artist to show some kind of support to the Israeli cause. I actually think it starts before that. I think it starts with we have plenty of examples where artists who don't necessarily have a very sophisticated view of this particular situation will come to you and say, I'd love to go to Israel and play a show, but I want to do a show, this is very typical, I want to do a show in Tel Aviv and I want to do a show in Ramallah. Mm. And at that point, usually we call Jill and Ronnie to say, hey, we need to discuss this with these guys. They don't really understand the way. But from that point of view, I don't think that's wrong. I don't think their view is wrong to say, we want to do this. We want to be apolitical about it, not being particularly pro either side. We want to be even-handed, etc. So I think it starts slightly before that. After that, it's really down to the understanding of the artists themselves, their political belief, their, you know, some people want to remain above any kind of political messaging or understanding. They want to be seen just in their cultural sort of avenue as being artistic, cultural, beyond politics, whatever it might be. And some want to express an opinion. And it's not for us to advise them not to express opinions if they want to do that. It's personal choice. Mm-hmm. So very much depends on the artist, very much depends on the people around the artist and their understanding of situations. You know, there are other countries where there are also censorship issues. There is, you know, it's a huge issue for us sending artists to China, for example. Sending artists, currently it's a big issue for us doing shows in Turkey. It's a big issue for us. So there are plenty of these situations and they all have specific details that need to be imparted. Yeah. Okay, complexities is an important sure. thing. So we'll go back to Hebrew, if you don't mind. סיימון הזכיר באמת את העניין, והרבה מהדברים מגיעים בסופו של דבר לכל מיני דרכים לפתרון העניין, ומזכירים פה הרבה את רוני, אבל לפני זה אני רוצה עוד זווית על מה שקורה באמת מהצד של האומנים דרכך, קובי, אתה גם מופיע בהרבה מקומות, נאמר, גם הרבה מקומות לא צפויים, שהיית אומר שלהקות ישראליות אולי לא צפוי שיגיעו להם, גם פוגש הרבה מאוד מהאומנים האלה, וגם יש לך מה להגיד להם כשאתה פוגש את האומנים האלה, וגם בתור אומן ישראלי שעולה על הבמה בכל אותן במות. שלום לכולם. אנחנו מופיעים כבר 25 שנה עם הלהקה ו-15 שנה בכל העולם, ב-45 מדינות. נוצר מצב, מבלי לנקוט עמדה פוליטית בטקסטים שלנו ובמוזיקה שלנו, נוצר איזשהו מצב שיש לנו פתאום עשרות אלפי מעריצים ממדינות ערב, שמקעקעים את הלוגו של הלהקה, שנוסעים עד לטורקיה בשביל לראות את הלהקה. נשאלת השאלה, איך במציאות הפוליטית שאנחנו מתארים פה וכולנו מכירים, איך נוצר מצב כזה? התשובה היא מאוד פשוטה. כמובן, מדובר פה במוזיקה, מדובר פה בטקסט, שכן, אני לא כותב על האקסיט שלי יותר, אני כותב על המצב, אבל לא מתוך נקיטת צד. המוזיקה היא כלי אוניברסלי, המוזיקאי הוא אוניברסלי. יש לו מעריצים באיראן, יש לו מעריצים בהתנחלות, יש לו מעריצים שמנוגדים בתפיסותיהם הפוליטיות בכל מקום, אבל הם חולקים משהו אחד, הם מעריצים את המוזיקאי הזה. הדבר הזה הוא פריבילגיה שיש למוזיקאי שאסור לו לוותר עליה. אף פעם לא הבנתי את העניין הזה של חרם או מוזיקאי שאמור לשתוק. מרסדס סוסה שהייתה זמרת עם ארגנטינאית, שרה פעם שיר דרום אמריקאי שאומר "Si se calla el cantor, calla la vida." כשהזמר שותק, החיים שותקים. יש לך משהו להגיד על משהו שקורה באזור מסוים, או יש לך איזושהי מחאה להגיד, כתיבת שיר היא הכלי הכי נפלא לעשות את זה. מה פתאום להשתיק את המוזיקה? מה פתאום להשתיק הופעה? מה פתאום להחרים או לעשות דבר כזה? בהופעות שלנו, אני יכול להגיד, וזה יישמע מוזר, אף פעם לא הייתה הפגנה מחוץ להופעות שלנו, ואני מדבר על מאות הופעות.
ואתה לא מסתיר את זה שאתה מישראל. אני אומר, אחרי כל שיר, Hello, we are Orphanland from Israel, שלום. כשאני מדבר איתך, הופענו בטורקיה אחרי המשט, הופענו בפריז אחרי צוק איתן, כשבקהל עצמו מלא מוסלמים, מלא ערבים, פלסטינאים, מצרים, טוניסאים, לבנונים, הם מביאים לנו אפילו מתנות. יש פה בעיה נוספת שהיא הסיקור התקשורתי של העניין הזה. אני חושב שהתקשורת מנפחת את זה. כמו ששוקי אמר, יש פה חבורה, או אודי אמר, בין 5 ל-100 איש, אני לא יודע בדיוק לעמוד את זה. התקשורת מנפחת את זה. הסיפור שלנו הוא לדעתי הסיפור הכי מדהים במזרח התיכון. אנחנו הישראלים הכי מוערצים במדינות ערב. למרות המצב, למרות שאנחנו מדממים. איך יכול להיות? הרי אוהד של הפועל אף פעם לא ילבש חולצה של מכבי תל אביב. איך זה יכול להיות שפלסטיני יקעקע לוגו של להקה ישראלית? ואיזה שאלות בכל זאת אתה כן מקבל? כי אני מניח שזה לא מנותק לחלוטין מהפוליטיקה. גם כשאתה, בוא נגיד, גם בבקסטייג' או כשאתה נפגש עם המארגנים וכו', כן עולות איזה שאלות. אתה מוצא את עצמך באיזה חצי עמדת שגריר לפעמים? אנחנו ישראלים, לטוב ולרע. אנחנו לא מייצגים ממשלות. אנחנו לא שגרירים של ממשלות, אבל אנחנו בהחלט אנשי תרבות של ישראל. אנחנו ניזונים מהמקום הזה, שם הלהקה שלי אורפנדלנד הוא פרפרז על המקום הזה. אנחנו כותבים על מה שקורה פה. אנחנו לפעמים שואלים אותנו שאלות, אבל אנחנו בסך הכל אומרים שהמוזיקה היא הכלי האוניברסלי הטוב ביותר דווקא ליצור דיאלוג. זאת אומרת, אם תיקח עכשיו שני אויבים שאין ביניהם שום דבר במשותף, הייתי ממליץ לך למצוא להקה ששניהם אוהבים ולהתחיל את הדיון והדיאלוג ביניהם על מוזיקה, על להקה ששניהם אוהבים, ואז הם ימצאו מכנה משותף ביניהם. המכנה המשותף הזה ביניהם יכול להוביל אותם לדיאלוג. חרם, לקופף ידיים, להוריד לך את הראש בכוח, הדברים האלה אין בהם שום תועלת. אני אפילו יכול להתיימר ולהגיד, הלהקה שלי הרבה יותר קטנה מרוג'ר ווטרס ופינק פלויד מן הסתם. אנחנו מצליחים לעשות הרבה יותר ממה שרוג'ר ווטרס עושה. במבחן התוצאה, אני חושב שמלבד אמנים שלא באו לפה, ומלבד אולי לפגוע בשוקי ובמעריצים, ובאודי ובמעריצים של להקות, לא ראיתי איזשהו הישג מדיני שנוצר מהמצב הזה. לא ראיתי שום דבר מוצלח שקרה לדבר הזה. ראיתי שאנחנו כן מצליחים ליצור דיאלוג. היינו עם להקה פלסטינאית בטורבס, חיינו איתם בטורבס, הכנו אוכל וקפה אחד לשני, הקהל שלנו מגיע, אנחנו אומרים שאנחנו מישראל, הם מנופפים לנו לשלום ונותנים לנו מתנות. הדיאלוג הזה הוא הדבר הנכון לעשות. אי אפשר גם הרי לעשות שלום אם לא נהיה חברים באמת, זה לא איזו עסקה שאנחנו סוגרים. במעבר ישיר לשם שכבר הוזכר כאן, ואולי צריך לשאול רוני, מה הפטנט, כאילו מה עשיתם שכל כך מחדש? אז קודם כל, אם כולם מבינים אנגלית, so to honor Simon, I'd speak in English. Is that okay? We apologize. So. We're the only organization who works behind the scenes to help artists to realize that they're building bridges and they should come and play here. And they shouldn't use politics. And I can give you one example with Amanda Palmer. I don't know if everybody knows Amanda Palmer, but she was bombarded with the BDS. And at some point I wrote to her and I said, you know what, if you've got any other views, come and speak about it. We're democratic, we'll listen to anything you have to say. But you look like somebody who has her own mind. And she decided to come. And she did speak her mind on both cases. And I think that this is what we want to show, because we are a democratic country, and I think that the BDS have hijacked a few words. They've hijacked the word apartheid. When I was young, I lived in Rhodesia then, which is Zimbabwe, until I was 9, and I know what apartheid is. I couldn't get on the same bus with my black nanny, because it's either a white bus or a black bus. You can't say that about Israel. If you want to talk about the borders, that's a different discussion, but you can't say that about Israel. At the end of the day, I also want to say that not every single cancellation has to do with BDS. Some people just cancel. There's a group now that cancel called Dive because somebody's ill in the band and they just can't come. But the BDS take anything, any cancellation they'll take and... They take credit for everything. Yeah, they're good at that. Absolutely. So what kind of response do you get from them? We don't talk to them. No, with the artists you do talk to. Yes, with the artists. We talk to management and sometimes the artists. Okay, so what kind of response, what kind of feedback do you get when you say, okay, listen, come and speak your mind? They mostly want to come.
they mostly don't care about the BDS. A lot of them shut off all the comments on their pages. They don't care. They don't even go into the pages. We find out that usually it's the artists who don't sell enough tickets who don't come. And the funny thing with Dive now, they've actually finished an album with Cat Powers. And Cat Powers is militant. She's an actual activist. She was in Turkey, and she, last minute, she booked in order to cancel. And so BDS are obviously on that line. But they're not coming because somebody's ill, and that's the reason they're not coming. But we had a victory with Alicia Keys as well. It's not, she doesn't think of not coming, but we persuaded her that there was nothing here for her to discuss and that she should play her music. Otherwise, musicians might as well cancel and not go anywhere in the world. There's always an agenda. There's always something you disagree with. And it's always personal. And most of the BDS activists are people who are sitting at home on their... They're not even organized. They're sitting home. They have their own personal hate agenda. And they bring it out. חן, אתה מסכים עם התפיסה שלנו, או שלפחות חלק מהאנשים פה אמרו שזה משהו שבכלים הקיימים אפשר להתמודד איתו ואולי לא עושים מספיק מהרבה כיוונים, אולי גם חסרה איזושהי מעורבות ממשלתית כדי באמת לתת איזה מענה כולל? אני לא חושב שחסרה מעורבות ממשלתית, ואני חושב שאני ורוני יכולים להסכים על זה כארגונים שבאמת בחזית, מאחורי הקלעים, אבל בחזית של העשייה נגד ה-BDS. אתה יודע, הדוגמה הכי קרובה שיש לי לראש זה רוזן בר. רוזן בר הגיע כאורחת שלנו לישראל. לפני 3 שנים התחלתי, זה היה קשר אישי שלי עם רוזן, כשהתחלנו לדבר בטוויטר, ואחרי זה טיסה אותי ללס וגאס. חזקה בטוויטר. כן, טיסה אותי אז וגאס, ייפגש איתה, שישבנו, באמת היה לנו שיחות. אנחנו מדברים על בחורה בשמאל הרדיקלי שהתמודדה על המפלגה הירוקה, וכל מה שזה היה צריך זה בן אדם עם פרצוף ישראלי וישראלי צעיר שישכנע אותה. מה אתה אומר לה? שזה לא מה שהיא חושבת, שזה לא מה שהיא רואה. לא היה לה את האפשרות בכלל לנהל שיח עם בן אדם צעיר, ישראלי, שיכול להגיד לה, רגע, באמת לא הכל מושלם, ואני לא תומך בממשלה הנוכחית, אני כאן. אני לא מביע עמדה פוליטית בשם סטמד, אז ככן, כמי שאני, צריכתי באמת להביא לה הקשרים יותר רחבים, וזה באמת לא הכל מושלם, ולהגיד לה שבאמת לא הכל מושלם, אבל להראות לה פנים אחרות, פנים ישראליות. הממשלה לא יכולה לעשות את זה, וזה מה שאנחנו עושים בסטמד, בגלל זה יש לנו ריץ' שבועי בפייסבוק של למעלה מ-105 מיליון עוקבים. למעלה מ-105 מיליון אנשים רואים פוסטים שלנו באופן שבועי, שזה מספרים אדירים, שאף גורם ממשלתי, אף גורם אחר לא יכול לעשות את זה, ואנחנו רואים את זה באמת הקשרים הרחבים, גם במוזיקה, ואנחנו רואים את זה גם באקדמיה, אנחנו רואים את זה בעסקים, את ה-BDS. אתם עובדים הרבה בקמפוסים, בעיקר בארצות הברית, זה לב העשייה שלכם. וכן, אבל מעניין אותי בהקשר התרבותי, בכל זאת, מה כן אתה אומר, אוקיי, אתה אומר, אתה פוגש אותה ומדבר על הקשרים רחבים, מה מלמד אותה שבסופו של דבר משנה אצלה את התפיסה ואומר לה, אוקיי, אחרי שהייתה בעמדה מסוימת, אומר לה שבסופו של דבר היא יכולה, נגיד, להגיע לכאן בהזמנתכם? אז שוב, אני חושב שזה לראות פרצוף של בן אדם אמיתי, אנשים... זה האינטראקציה עושה את הכל? לגמרי, כן. ואנחנו רואים את זה בכל המשלחות שאנחנו מביאים. אנחנו מביאים עכשיו משלחת של יוטיוברים, אנחנו מביאים אינסטגרם פוטוגרפרס, אנחנו מביאים כתבי אופנה הבאנו בשנה שעברה. כל המשלחות האלה, כל מה שעובד זה העובדה שהם מגיעים לפה. אז הלוואי שהיינו יכולים להביא את כולם, אבל בגלל שאנחנו לא יכולים להביא את כולם, יש לנו 17 משרדים ברחבי העולם, יש לנו את המדיה החברתית, ושם באמת זה עם מורגן פרידמן לפני שבוע שעבר, פרסם תמונה מירושלים וכתב ירושלים ישראל מיד הוא הותקף. זה המטרה של ה-BDS בסופו של דבר, ליצור שיח שהוא כל כך polarized, שאנשים באמת לא יכולים לדבר על הקשרים הרחבים שאותם ציינתי. אז כל מה שצריך להביא זה את הניואנסים ואת היכולת לנהל דיאלוג ושיח על ישראל שהוא שיח פתוח ולא להשתיק אותו ולא להגביל אותו. שוקי, קודם נחמן הזכיר את הנושא הזה של חרם שקט, זאת אומרת, אנשים שבכלל... בוא נגיד, ימצאו תירוץ אחר ויגידו, בעצם אני עסוק באיזו הופעה אחרת ואולי בגלל זה לא יבואו, אבל בעצם המחשבה שלהם מאחורי היא מחשבה מסוג אחר, אומרים, אני לא רוצה להתקרב לסכסוך הזה או להיות מעורב. כמה לדעתך בתוך מערך השיקולים, כי בכל זאת יש גם הרבה מאוד שמות גדולים שלא מגיעים לכאן, כמה לדעתך יש מין סוג של חרם שקט כזה? בוא נתחיל מזה שלמרות שאנחנו חושבים שאנחנו מרכז העולם, אנחנו לא כל כך. אז היה כוכבית חשובה לתחילת השיחה. כן. ואומנים גדולים ואחרים, חלקם מגיעים, חלקם לא.
כן, יש הצלחה ל-BDS בלי שהם אפילו יודעים, זה שכשאומן מסוים יודע שאם הודעה, או אם ההודעה על הגעתו לישראל, הוא יותקף בהרבה מאוד מיילים וקריאות לבטל, בכלל לא בעניין של נקיטת עמדה פוליטית, הוא בשביל מה אני צריך את הכאב ראש הזה, ואת התשובה הזאת של בשביל מה אני צריך את הכאב ראש הזה, אני שומע הרבה, אבל אני חושב שמה שאמר הסופר איאן מקיואן הוא הדבר שהוא הכי פוגע. אם הייתי צריך לקום ולצאת למדינה שמדיניות החוץ או הפנים של התפוקה, כנראה שלא הייתי יוצא מבוקר מהמיטה. והוא קורא לאומנים להפך לבוא ולהתמודד, לבוא ולהיפגש למפגש בלתי אמצעי עם קהל המעריצים שלהם ולומר את מה שיש להם להגיד. למה כאן בהקשר שלנו? כי זאת המדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון שאפשר לעשות את זה. מי שמכיר מה קרה לביורק ביום שהיא במופע הראשון בסיבוב הופעות שלה בסין, היא אמרה משהו בקשר לזכויות אדם, הראו לה את הדרך בחצות לשדה התעופה וכל הטור ירד. אז אני קורא, זאת בעצם התשובה והשכנוע הטוב ביותר שאני מציג לפני אומנים, בואו לפה, בואו להתעמת. ואלה שמגיעים, אז הם מגיעים ואומרים את אשר על ליבם. כן. טוב, יש לנו זמן לאולי שאלה שתיים מהקהל. בבקשה. מישהו? ענינו על הכל. תוכל להגביר את הכל? להגביר את הכל טיפה. יש לי שאלה לקובי, קוראים יורי, בפן. כשהופעת במדינות מובילות או מובילות, אז שאלו אותך לגבי הפוליטיקה של ישראל, כאילו, היה לך שיחות עם אנשים, וכאילו, שאלו אותך אם אתה מביע עמדה או... אורי שואל אם שאלו אותנו כשהופענו במדינות מוסלמיות, אם ביקשו מאיתנו להביע עמדה או בנושאים האלה. קודם כל, הופענו רק בטורקיה, כי רק איתה יש לנו, גם בערך או חצי, אבל רק איתה יש לנו יחסים דיפלומטיים, וזה קצת אירוני, אנחנו מופיעים בכל העולם, אבל לא אצל השכן, בדלת ליד. תמיד שאלו אותנו, כי תמיד שמראיינים אותנו עיתונים, או כשלמשל הגענו להופיע אחרי המשט, אז אפילו היינו בכותרת הראשית של העיתון, להקה ישראלית הגיעה לטורקיה, ותמיד שואלים אותנו, אבל התשובה היא תמיד זהה. קצת קלישאתי, אבל המוזיקאי הוא אוניברסלי. אין לנו עמדה פוליטית. אני לא ימין ואני לא שמאל, ואם ציפור צריכה לעוף, היא צריכה את שני הכנפיים. זו הקלישאה שאני תמיד אומר. ולמה לי לרדת אל הספירה הזו של הפוליטיקה, כשאני מוזיקאי, כשאני מגיע להופעה, אני אומר שאני מישראל, ובקהל יש דגלים של איראן, טוניסיה, לבנון, מצרים, סוריה. למה לי להביע עמדה פוליטית? למה לי לבדל את עצמי מחצי אחד של האנשים ולשייך את עצמי לחצי השני של האנשים כשכל האנשים באים להופעה שלי והם הקהל שלי? אף פעם לא חשפנו, יש עשרות ומאות רעיונות איתנו, אף פעם לא חשפנו שום דעה פוליטית של אף אחד מחברי הלהקה, כי אנחנו פשוט חושבים שזה לא נכון. גם אם אנחנו כותבים על נושאים פוליטיים, אנחנו חושבים שזה פשוט לא נכון, זה פשוט מבחינתי עוול למוזיקאים שפוליטיקאים גייסו אותם לצרכים הפוליטיים שלהם מ-BDS עד לכל דבר אחר. פשוט חושב שזה עוול. אז לא, לא, אנחנו לא עונים על זה ישירות וזאת התשובה שלנו תמיד. דקלן, רוצה לשאול שאלה? דקלן ג'ויס הוא אקטור בהוליווד? בבקשה. פליז דקלן, היי. Okay, should I stay here? Well, I just want to say that I live in Malibu, California. I'm going to take the mic. Thank you. My name is Declan Joyce. I am an actor and a filmmaker, and I am from Malibu, California. And so I'm in the heart of the entertainment business. Everybody's there. And I'm an Israeli citizen. I made Aliyah 3 years ago. And I'm very active. I'm one of the celebrities who's on the wall for the Creative Community for Peace. And I am all about breaking the BDS movement, the lies of the BDS movement. And I plan on, we're in pre-production, I'm bringing a film from the United States here to Israel.
And nothing delights me more than to do everything I can in my power to break the lies that block this beautiful country that we have, Israel. And Malibu's not so bad also. No. I prefer Tel Aviv. Okay. Great. That's a nice way to end. Thank you very much. Thank you.